אנלוגיה מספר 5, בגפו, עם. מה זה בגפו? בגפו זה בעצם בלי אף אחד אחר, רק עם עצמו. אז אפשר להגיד שבגפו זה עם עצמו. אבל אם אני אגיד שבגפו A זה עם, זה B עצמו, אני לא אצליח למצוא קשר. אתם תבדקו ואתם תראו שאין קשר. ולכן אני אגדיר את זה קצת שונה. אתם מבינים שאת התהליך הזה אתם עושים הרבה פעמים תוך כדי. אתם מציבים איזשהו קשר ובודקים האם יש תשובה או אין תשובה שמתאימה לקשר. אז אני כבר עשיתי, ראיתי שאין תשובה ואני עכשיו מגדיר בצורה אחרת. בגפו זה עם אף אחד. כלומר, אין אף אחד איתו. אז A שווה B עם אף אחד. אף אחד אחר אפשר לומר. אפשר לבדוק מה מתאים לזה. האם מובטל זה ללא אף אחד אחר? לא, מובטל זה יכול להיות בן אדם שהוא עם הרבה אנשים, אבל הוא ללא עבודה. וזה לא קשור, זה לא התשובה. האם יחיד במינו זה כמו אף אחד אחר? בהחלט, יחיד במינו זה כמו אף בן אדם, כמו רק עצמו. 3. האם אחרון זה אחרי אף אחד אחר? לא, אחרון זה אחרי כולם. ולכן התשובה הזאת היא לא נכונה. האם נוכח זה אינו אף אחד אחר? לא, נוכח זה נמצא. ולכן התשובה היחידה שעונה על הקשר הזאת זה תשובה מספר 2, והתשובה היא יחיד במינו, כמו יחיד במינו הוא כמו אף אחד אחר, הוא לא כמו אף אחד, כמו שבגפו הוא לא עם אף אחד. ככה אפשר ליצור את הקשר, וזה הכל.